הסיפור של הטיפוס התחיל מגיל 10. הלכתי לטפס כי ביקשתי מאמא. ופעם ראשונה בחיים היה לי ניצוץ בעיניים. זה היה הדבר הכי כיף שעשיתי. פעם ראשונה בחיים אני טוב במשהו. ואחרי 4 חודשים השתתפתי באליפות ישראל והייתי רביעי, וזה הביא לי בוסט מטורף, ופשוט המשכתי מאז. וזה מביא לי אושר ומשמעות לחיים. כל חיי אני רוצה לטפס, תמיד. Alex Kazanov, what a performance. אני השתתפתי באליפות העולם בטיפוס שהתקיימה בסין, שבה זכיתי מקום ראשון. הרגע שזכיתי בו זה הרגע הכי מאושר בחיי, by far. Alex Kazanov, World Cup winner. כולם קפצו עליי. כולם קופצים, אחי, ואני בשוק. אני עולה ואורות עליי, כולם עליי, ואני קצת דומע, ואני לא מבין איפה אני נמצא. יאו! זה מטורף.